שלום לצופים היקרים, נספר היום בעזרת השם על איש ירושלים, דמות מופלאה שהתגוררה, שכנה כבוד בתוך ירושלים העתיקה, הלא הוא הרב הגדול, הרב המופלא, המהר"ל דיסקין. הרב קוק עצמו מכנה את המהר"ל דיסקין הרב המופלא. אנחנו יודעים שהמהר"ל דיסקין, היו הרבה תכונות מאוד מיוחדות, היה ענק בתורה, גם היה ענק בחסידות ובתפילה. מספרים שתפילתו ביום כיפור הייתה מתחילה בערב יום כיפור ומסתיימת במוצאי יום כיפור. כל יום כיפור היה שרוי עומד בתפילה לפני קומו, לפני בורו. אני רוצה להתחיל בסיפור קטן, אבל מאוד יפה לעניות דעתי, על המהר"ל דיסקין. מספרים שהוא נוכח לדעת שבירושלים העתיקה המון המון ילדים יתומים גדלים ברחובות ללא חינוך, ללא חום, ללא אהבה. לצערנו גם היה חוק שהיה נוהג בירושלים שכל ילד יתום, הערבים היו מגדלים אותו לפי דת האסלאם, לוקחים אותו והוא צריך להתאסלם. והוא ראה את זה והוא החליט, אני חייב להקים בית יתומים שבו הילדים עלינו יקבלו חינוך יהודי, יקבלו חום, יקבלו טיפול, טיפול בסיסי. אבל הוא היה זקוק להמון המון כסף. הוא ראה איזה שטח של אדמת טרשים באזור שנמצא כיום בין שכונת קריית משה ושכונת גבעת שאול. הוא היה זקוק להמון כסף. והנה, ההשגחה העליונה זימנה לו באותו זמן יהודי שבא מאמריקה, יהודי עשיר שסבל ממחלה. וביקש מהמהר"ל דיסקין שיתפלל עליו. המהר"ל דיסקין אמר לו, תשמע, בוא נעשה עסקה. אני מבטיח לך שאתה תתרפא ואתה תיתן לי את סכום הכסף שאני זקוק לו בשביל להקים את בית היתומים. והעשיר הסכים ואכן התרפא. והמהר"ל דיסקין הקים את בית היתומים. מי שהיום יעמוד בטרמפיאדה של ביצה מירושלים לכיוון תל אביב, יסתכל לכיוון קריית משה גבעת שאול, יראה בניין עצום, ענק, זה בית היתומים דיסקין. היום יש שם ישיבה, אבל במשך תקופה מאוד ארוכה היא החסנה, היא הייתה, היוותה מקום חם, בית חם עבור הרבה מאוד יתומים. שלום שלום.